שבוע טוב לכם. להפועל באר שבע רק 8 נקודות, ואולם הקבוצה הזו עדיין לא הפסידה. הישג נאה אחרי 6 מחזורים. למערכת, הפועל פתח תקווה 9 נקודות. אבל הקבוצה הזו עדיין בלי ניצחון, דווקא כאן, במגרשה הביתי. אורון גונן עם הביתה הזו. מרה היה ראשון. גבע מרקוס גובר שם על ביטון. וקוזושווילי מוריד יפה לעברו של שושני. הכדור עכשיו אצל בודיניוק. משאיר אותו לחזן, מחזיר לבודיניוק. אף אחד לא מפריע לבודיניוק. בודיניוק מוזר לרפי כהן, מצב טוב של רפי כהן, עכשיו הוא יכול לבעוט בועט! והכדור בפנים! 1-0 להפועל פתח תקווה! 7 דקות מן הפתיחה! רפי כהן! הפועל פתח תקווה 1, הפועל באר שבע 0. המהלך הזה התחיל אצל איתן בודיניוק. הבלם שבא מאחור, אף אחד לא כיסה אותו, מסר לרפי כהן, סידר לעצמו את הביתה, הוא מכניע את אריה אלתר. הפועל פתח תקווה 1, באר שבע 0. הגבהה לתוך הרחבה, ביטון יכול להסתובב, הוא מחכה. בודיניוק נוגח פעם אחת, קוזושווילי פעם שנייה, ושושני מוציא את הכדור לצד השני לעברו של אלון חזן, והפועל פתח תקווה משתחררת עכשיו. רפי כהן מקבל, מחזיר לחזן, אבל המזלג מתערב, וחזן בכל זאת זוכה. עדיין חזן, מסירה מצוין לניר לוין, מול אלתר, יציאה טובה של אלתר. אין שריקה לעבירה, וחיון עכשיו יכול להרחיק את הכדור. אחד על אחד, אלתר מול ניר לוין, אף אחד מהם לא זוכה בכדור, ניר לוין על הדשא, אבל השופט לא שורק. בודיניוק מתחיל לרוץ בכיוון הנכון. עדיין בודיניוק, פעולה טובה. ועכשיו באה המסירה לעברו של גיא גת. וגת מחזיר את הכדור לבודיניוק מול סתיו אלימלך, אבל בודיניוק מצליח להעביר למרכז, וניר לוין נוגח לעמוד! וחיון מרחיק לקרן. עוד הזדמנות אחת לניר לוין, עוד מהלך של הפועל פתח תקווה שהתחיל באיתן בודיניוק שהגיח מאחור, והנגיחה הזאת של ניר לוין פוגשת את העמוד. אליהו אופר, מאמן באר שבע, מורה לשחקניו ללחוץ קדימה במטרה להשיג את השוויון. עכשיו מתבצע החילוף, מני בסון, מספר 14, ייכנס בהפועל פתח תקווה במקומו של ניר לוין, שנושא את החולצה מספר 9. ואנחנו רואים שם איזה דוקרב חפצים ביציע בין האוהדים של שתי המחנות. מאיר עזרן לדיקסרה, מחזיר לעזרן, עוד הגבהה אחת לתוך הרחבה, ואילוז במצב נוח בועט, וזה מפנים! 1-1! שלמה איזוז מאזן את התוצאה, 4 דקות לסיום! באר שבע 1, פתח תקווה 1! עוד כדור אחד הוגבל לתוך הרחבה של הפועל פתח תקווה, שחקני ההגנה של פתח תקווה מתקשים להרחיק, ושלמה אילוז בועט לעמוד ופנימה. שוויון אחת כאן בפתח תקווה. שושני מוסר את הכדור ליוסי לוי, התקפה מסוכנת של פתח תקווה, יוסי לוי למרכז לבסון בועט וזה מפנים! 2-1 להפועל פתח תקווה, מני בסון! אנחנו כבר מעבר לדקה ה-90, ומני בסון שנכנס כמחליף, קובע פתח תקווה 2, באר שבע 1. התקפה מסודרת להפליא של הפועל פתח תקווה, מוצאת בסופו של דבר את מני בסון, בעמדה שממנה אסור להחטיא, והוא מגלגל את הכדור פנימה. הפועל פתח תקווה 2, הפועל באר שבע 1. שחקני הפועל באר שבע מקיפים את שופט המשחק שלמה שחר, באים אליו בטענות על אישור השער לזכותה של הפועל פתח תקווה. הם טוענים כי החלפו עברו 4 דקות מעבר לדקה ה-90, אולי הם גם טוענים שהשער הזה של בסון הובקע מעמדת נבדל. קודם כל אני חושב זה לשון לאור היום, שער מעבר לזמן לפחות 5-6 דקות, השער עצמו גם הובקע מעמדת נבדל, אני רואה את זה גם בטלוויזיה. אני לא יודע, זה כואב לי להפסיד בצורה כזאת, אבל זה הכדורגל.
זה הכדורגל. ועכשיו לשאלה, האם הוכשל ניר לוין על ידי השוער אריה אלתר, האם היה מקום לפסוק עונשין מ-11 מטרים? הנה האירוע, הכדור הולך אל ניר לוין, עכשיו אלתר יורד באופן ברור אל הכדור, אין כאן הכשלה, אולי קצת הסתפות רגליים ברגע עלייה, עונשין מ-11 מטרים? לא ולא, השופט צדק. ועכשיו, מן העבר השני, שאלת הנבדל, אם כן, זווית הצילום לא מאפשרת פתרון ודאי של השאלה, לא רואים את שאר השחקנים ברגע הביטה, ולכן נבדל, לא נבדל, מי יודע? על כל פנים, 2-1, לזכות הפועל, פתח תקווה. מני בסון, כובש. ומיר איינשטיין מוסר לנו מפתח תקווה, לאחר המשחק הזה, תגרה גדולה בהשתתפות שחקני שתי הקבוצות. משחק מספר 5, הפועל כפר סבא התמודדה בביתה נגד קבוצת הפועל ירושלים. מדווח יהודה סטרנט.